יבקשו שמך אדוני, יבושו ויבלו עד עד לחקור לבדו. תנו אחריי. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יצליח נא. אנא אדוני יצליח נא. הקולות שעולים כמו עשן השמיים, נפלאים בחלל, נמוגים במרחב. יום יום, שעה שעה, אני שומע מעל גלי היתר ובמדיה כמה זמן עבר מאז. החומר שצילמתי שוכב אצלי במרתף ומעלה אבק, אבל משהו בבטן לא הפסיק להציק. פרצופה של המדינה נראה בדיעבד משם קצת מצחיק. 16 יום של תרגיל ארוך, כך אנו קוראים לו תרגיל לבנון 2. שטח מורכב בלוחות זמנים קצרים, צומת שיחין רג'מין, ולאפשר הכרעת הקרב במרחב הזה. נפוליאון כתב לא מזמן, את פני הקרקע יש להעריך במונחים של מרחק מן המפקדות וממקורות הספקה, וכן את מידת הקושי או הקלות של התנועה. בכל מערכה מלחמתית חשוב בראש ובראשונה ללמוד את תנאי השטח, אשר המרחב בו יש לנוע ידוע מראש. ניתן לתכנן אם לעשות זאת באופן ישיר או בדרך עוקפת. המשימה, חתירה למגע. לא לשכוח, אנחנו עדיין בתרגיל. פגיעה בכמה שיותר מחבלים. חבל למעלה, חבל למעלה! יש עוד קדר להמשך שם! חשיפה וגרימה לקריסה של מערכות בגזרה הזו. תן לו צרוק! שאיפה למגע וגילוי של חומר מודיעיני. אחי, היה לנו יום קשה אתמול, אה? סגר על הבוקר, 3 חיילים הרוגים. התקלות עם מחבלים 20 מטר ואיתנו. ואתה אומר צריך לשמור על החיים? אני אומר שצריך לעשות מה שאפשר, הקדוש ברוך הוא לשמור עליו. הצלחנו לעשות את מוטל עלינו מינימום, את המינימום האפשרי. הורדנו 4 מחבלים, הורדנו אותם, אבל זה לא מספיק. אנחנו כל הזמן מחפשים אותו, כל הזמן מחפשים אותו. האם חשבת פעם על איך זה יכול להצליח? הניתוק הזה גורם לך להיות חד יותר, יעיל יותר. אחזור הביתה בשלום. אני עכשיו בסוויץ' של צייד, אני כמו צייד, אני כל זה מחפש אותם ב-X, מחפש לשים אותו ב-X ולהוריד אותו. זה כאילו המטרה של החיים שלי, אני נשגבת עכשיו, אין לי משהו אחר. אני לא חושב לא על כסף, לא על ילדים, לא על אישה, לא על שום דבר. האם זו שליחות? עוד אמונה תפלה, אם אתה מרגיש אבוד, השיר הזה הוא בשבילך, אז בבקשה. ירי מבוקר. קשרי, קשרי! מה ראש לו בחוי? התקופה הזאת היא ידועה בהיסטוריה של עם ישראל כתקופה כמו השם עצמו,
בין המצרים, תקופה של צרות, של איסורים, של גזירות קשות על עם ישראל. אבל אנחנו כמאמינים יודעים שלא הרי התקופה הזאת של אז כמו התקופה של ימינו אנו. בעוד שהתקופה של ימי החורבן זה היה תקופה של גלות, של חורבן בית המקדש, אנחנו היום נמצאים בתקופה של תקומה, של גאולה, של ישועה, של חזרה לארץ, של שיבה לארצנו, תקומת עם ישראל בארצו, כל החוסן הלאומי שלנו ישראל מתגלה בתקופה הזאת. וגם המלחמה הזאת שנחתה עלינו היא חלק ממהלך כולל של תהליך של גאולה, של ישועה, ואנחנו גם עדים ורואים בעינינו את הכוח של עם ישראל שהוא יונק ככוחו מהקדוש ברוך הוא. מישהו שומע אותי? זה שם המקום שהולכים להפציץ. אוקיי. כן, יחיעם. כן. מטרים, 3,373. כמה... כמה חמה, חומר 7. כמה חנה, מינוס 7, פחות, יותר. במיילים, מיילים יש להם, אוקיי. וזה הדרגה, הדרגה זה הזווית. זה היה חוצה לכוון את הפצצה, וכאן לגובה, פלוס מינוס 357. הנה, רואה את הפעלה של הקטיושה. תציץ, תציץ את זה, פתח. זה הוראות הפעלה. בכבישים ברחובות נשמעות יריות, והסוף כאן עוד רגע מתחיל. יש קרקס מצלמות, אז תבואו לראות. יש שהם חתומים על המחסן של התחמושת. אה, הם גם מחתימים אותם. כן, יש להם ממש, חיילים, הם מוכתמים על התחמושת של התחמושת, הכל. חשוב להזכיר, כדי שלא נשכח, 8 שנים ללא אימון גדודי. צבא שלא מתאמן, אינו יודע להילחם. אם אתה תגיש לי טעם כזה באזרחות, וואלה, אתה גם מסתלבט, איך הוא שילינג? כמו שנאמר, המלכוח של מוסטה, תונה. לא נוגע בכוסות שלא רחצו אותה, וצלחות דביקות שלא ניקבו אותה. תפקיד תומכי הלחימה, הספקה של מזון ומים ותחמושת בזמן, כלומר לקיחת ציוד ממדינת האם ישראל אם שכחנו, ודלדול הספקת האויב שמנגד יועילו לקיום מספיק של אמצעי מחיה ונשק כדי שהמערכה תנוהל בצורה מוצלחת. והבטן מתנוונת כשסנדוויץ' לא עשים. לבנון 2006, המטבח של משפחת אל-מוקטר. Ask yourself who watch for me. My only friend, who could it be? It's hard to say it, I hate to say it, but it's probably me. אלה העושים שימוש נכון בצבא אינם מוצאים לשדה המערכה את הגדודים פעמיים ואינם מספקים מזון ומים 3 פעמים. Too proud to beg and too dumb to steal. אני כובסת רק בווייט סופר. המלבין היחידי. No one would you see. מזלנו שזה היה תרגיל, אחרת באמת היינו גובעים ומתייבשים. A solitary voice to speak out and set me free. מדינאים שאינם יודעים להיערך באופן שיעניק להם יתרון, גם אם הם מכירים את תשתית הארץ, אין הם יכולים לנצל את היתרונות. שרים שמכירים את הערכויות האפשריות המסוגלות להעניק יתרון, הם יודעים להשתמש בכוח הצבאי. מפקדים ששולטים בצבא בלי להכיר את אומנות הערכה המושלמת, גם אם הם יודעים היכן תמון הרווח, אין הם יכולים לגרום לאנשים לרצות לעבוד תחתיהם.
דודי ג'קי בן זקן, נצר למשפחת נפוליון, אומר, שמור אותי מאויב חכם ומפקד מטומטם. ואני אומר, אבינו שבשמיים, מודים אנו לך פלוגה א', שהחזרת אותנו בריאים ושלמים, מפוקחים ומתורגלים יותר. Remembering games